גם אתה מבין. כפטריוט אלבני אתה יודע להעריך גבורה. לכן באלבניה יש גיבורים רבים, בראשם סקנדרברג, הגיבור הלאומי שנאבק במאה ה-15 באימפריה העות'מאנית הדורסנית. פרק השואה בתולדותינו, אדי, לעולם לא יישכח. הרצח של 6 המיליונים, שליש מעמנו, ילווה אותנו עד דור אחרון. אבל מה שעוד לא יישכח הם מעשי המופת של חסידי אומות העולם שהושיטו את ידם ליהודים נרדפים. וכך גם היה, זה לא רק כך גם היה, כך היה באופן בולט, ואפשר לומר כמעט ייחודי. כך היה באלבניה, בתקופת הכיבוש האיטלקי, וביתר שאת לאחר הכיבוש הגרמני. עשרות, אולי מאות, אלבנים מוסלמים סיכנו את החיים שלהם כדי להציל יהודים. הם חילצו יהודים למקומות מסתור, חלקו עם יהודים את המזון הדל שהיה להם. הם סיכנו את החיים שלהם. זה דבר אחד להילחם או להסתכן, להציל את המשפחה שלך.